פותרים את הגזרה הזו שהיא, איך נאמר, די פרוצה? היא פרוצה לגמרי, לא די, שרון, היא פשוט פרוצה. הייתי שבוע שעבר בסיור מסווג עם הוועדה. סיימנו את הסיור, היינו שם עם השב"כ, עם צה"ל, עם משטרת ישראל, עם מג"ב, עם כל הכוחות, שמענו את ההיערכות, העברנו לכל משרדי הממשלה את הערותינו. אם ממשלת ישראל לא תחליט שהיא סוגרת את הגבול הזה, לא עם גדר, הוכח כבר שגדר לא נותנת מענה לניסיונות טרור, אלא עם אמצעים אחרים, ופירטנו אותם, אנחנו נסבול, כי אין וקום במלחמה מול הטרור. אם נסגור את לבנון ונסגור את עזה וסגרנו קצת את סיני, הם יבואו ממקום אחר. אני סמוך ובטוח שאם ייקחו את ההמלצות של הוועדה, לא רק של צביקה פוגל, של כל חברי הוועדה, כפי שהועברו למשרדי הממשלה, אנחנו גם את הזירה המזרחית נמנע מלאיים עלינו ועל שגרת חיינו. יותר מזה, הייתי רוצה שארצות הברית, במקום להפעיל לחץ על ישראל, תפעיל לחץ על עבדאללה, שידאג שלא יקרו דברים כמו שקורים היום.